השם לכל ורחמיו על כל מעשיו. אמרנו את זה הבוקר, ובשבוע שעבר למדנו את התנחומה, שמפרש את הפסוק הזה בצורה מאוד מעניינת. אחד הפירושים זה שהשם טוב לכל, כלומר שהוא נותן רחמים לכולם, וגם שאנחנו מקבלים ממנו את המידות שלו, שזה מידות הרחמים. אחר כך, התנחומה מביא סיפור על רבי תנחומה, שבתקופתו העולם הצטרך לתענית. ובאו וביקשו שיזור תענית. אז הוא גזר תענית. וכמובן, זה לא עזר. אז הוא אמר, כנס את כולם ואמר, בואו נתמלא רחמים אלו עלינו. אז, הלכו האנשים ונתנו צדקה. וגם זה לא עזר. תוך כדי שהם נותנים צדקה, הם ראו איזה גרוש שנותן כסף לגרושתו. והם באו לרבי תנחומה ואמרו לו, מה זה הדבר הזה? אז רבי תנחומה, כשברר את הסיפור, לקח אותו בצורה כזאת ואמר לקדוש ברוך הוא, תראה, הגרוש הזה כבר לא חייב לגרושה הזאת שום דבר, ובכל זאת הוא ראה אותה בצרה והתמלא עליה רחמים. אז גם אתה, הקדוש ברוך הוא, תראה אותנו, גם ישראל בצרה, ותתמלא עלינו רחמים. בעזרת השם, שנתמלא רחמים אלו עלינו, הקדוש ברוך הוא, תראה כמה התמלאנו רחמים אחד על השני, וגם אתה תרחם עלינו.